לתיאטרון חולות קו חיים. תחנה ראשונה. תחנה ראשונה. ילדות. ቀዳዋይ ምርኢት ብዛዕባ ህፃናት ኢሳሓወይ ደቂስካ ደውላ ቃጭላ ዲንዶንዳ ኢሳሓወይ ደቂስካ ደውላ ቃጭላ ዲንዶንዳ وندي داريخم أيانا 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 מנדלי ישראל, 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 أيانا הנה תמר על הסוס, הנה כמו ג'מוס, הנה תמר על הסוס, וככה זה הולך, קדימה, אחורה, הצידה, ככה זה הולך, הנה פלן על הסוס, הוא נראה כמו ג'מוס, הנה פלן על הסוס, וככה זה הולך, קדימה, אחורה, הצידה, ככה זה הולך. ትምህርቲ ዓንዲ ፍልጠት ሃብቲ ትምህርቲ ዝብልዋ መቐረት ኣለዋ ትምህርቲ ዘይተማሃረ የድሕን ዘይተወቕረ የድሕን ትምህርቲ ዝብልዋ መቐረት ኣለዋ ትምህርቲ ማማ ተሓጐሲ ባባ ተሓጊሱ ትምህርቲ ነፊዐ ቀዳማይ ወፂአ ኩሎም ተማሃሮ ኣጣቂዖምለ ማማ ተሓጐሲ ዕልል ባበልለ ትምህርቲ ዝብልዋ መቐረት ኣለዋ ትምህርቲ כמה זמן היית בצבא? ክንደይ ግዜ ኣብ ውትድርና ነርኩም? לא הייתי בצבא. לא הייתי בצבא. It's complicated. הייתי בצבא 6 חודשים. הייתי בצבא שנתיים. הייתי בצבא 2 וחודשיים. הייתי בצבא 3 שנה. הייתי בצבא 6 שנה. הייתי בצבא 8 שנים. הייתי בצבא 9 שנים. תחנה שנייה. צבא. ዝቕፅል ምርኢት ብዛዕባ ውትድርና
אתיופיה? זה סודן. סיני. בדואי אמר שלפני שתזרח השמש נחצה את גבול ישראל. መደው ዝብለና ዘሎ ቅድሚ ፀሓይ ምብራቓ ኣብቲ ናይ እስራኤል ክትኣቱ באיזה גיל הגעת לישראל? ወዲ ክንደይ ዓመት ናብ እስራኤል ኣቲኻ נולדתי בישראל. נולדתי בישראל. נולדתי כאן בישראל. הגעתי בן 16 לארץ. בן 17 הגעתי לכאן לארץ בן 19. הגעתי לארץ בן 20. הגעתי לארץ בן 22. הגעתי לארץ בן 25 הגעתי לארץ 26. הגעתי לארץ בן 28 כמה שנים אתה בארץ? ክንደይ ዓመት ኣብ እስራኤል ጌርካ חמש שנים בארץ. 5 שנים בארץ. 5 שנים בארץ אני פה בארץ 5 שנים וחודשיים. אני בארץ 5 שנים וחצי. אני בארץ 5 שנים ב8 חודשים אני בארץ 8 שנים עוד שבועיים 19 שנים בארץ. בדצמבר יהיה 20 שנים בארץ. בעוד חודש אני אהיה 30 שנה בארץ. בנובמבר אני אהיה 34 שנים בארץ. תחנה שלישית, ישראל. ዝቕፅል ምርኢት ህይወት ኣብ እስራኤል
راس عري بحال زيوم كعربتهم كم صارني بيت ما صرت مسوت أنا أبز دربيونا بو زكينات لبنسكي أيلا خبري مشلي متى شاهد صاروا مياكيل صاروني بزرقي متانو كان يشرخ كارتيس تلفون لو تيل اشتري كتاخي يعني صار بتكشر لك شنو أنا أغزل لك أخي ولا الو أنا فنان أخشلي فنان أري لها أنا بقينات لبنسكي بقى دحر 3 ساعات كمتسقى صراحه لفوجو أتلا يقول لا بخشاب صراحه اني منتهى قبرت دحر 3 ساعات كمتسقى طب تابو بالسهله يلا بقى ضرب أخشلي فنان فوزقي أخسر سلام لي ولا لا تو ما انت ما قبل لهم بتنكش كير بميت لا قلت هذا خشاب بقول لافتتها بقديم ديرا مشكلي من شاري مكان عمل يلا ما كم باي لا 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 أنا راكي قلاي باي استفدك لا باي خبري باي دريس لا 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 سريق يوت كاخن بينات لبنسكي خياب يوت سفر أخير توب يوتيف كم زي دخلنا برايك لنا جنات لبنسكي قال حد شو تقولي له الو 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 من قبل؟ أنا أبراهام أخي أبراهام كم يكن؟ سيدي أنا بقيت لبنسكي واو ما تخسر لا تبغى؟ كيف؟ بلا خمين موتنا سلام نبتها كل خير بلا هجك متك هج أتبغ شاف؟ كان هجك متك هج سلام زي بالسيدي لا يلا هوي معري يلا نقعد حمزة باي يا أبراهيمو سلام لي سلام ما كوري كم يكن؟ الحمد سيدي أوه رتب زيارة مساحتنا سلام بلا أبراهام שלום, אני רותם ממשרד הפנים. ברוכים הבאים לישראל. אתה מבקש מקלט? כן, אני מבקש. מגיע לך ויזת פליט. יס, ביזכנו רבי נבזעתי, יואו! אנחנו, מדינת ישראל, תיתן לך גם ביטוח בריאות. איך כמונה הרבדו אנחנו רבינה? אני רואה שאתה גם לא יודע עברית. אנחנו נארגן שיעורי עברית, זה מאוד חשוב שאתם תדעו את השפה. אתם לא תחילו רבינה, וגם איך תעבדו בלי רישיון עבודה? אתם חייבים רישיון עבודה. רגע, ובטח אין לכם איפה לגור, נכון? מדינת ישראל תארגן לכם מקום מגורים עד حسن ديمقراطي أبي يرتبط ديكتاتور وري بحق استدل הדיקטטור נפל, יש דמוקרטיה באריתריאה? ايترا نحن بعيد واو دخيل لنا عدي كل عينت واو ياه خدمتي كل عينت حلم حليمه عليكم السلام مستنانين ستي خمساتو خفش ناتنت شيلات بشغلاتي הבא בתור מחדש ויזה, חידוש ויזה, הזמנה לחולות, אינדה בלגן, נווה שאנן. איפה התחנה המרכזית?
عملية التغذية المركزية كوشيم بايا عبودة تيك تاك سراح تيك تاك استيفان كليل محساب أقعد مدفع كشنة نيكايون صريت صدران يراقوت معراي فرتات كينات ليفينسكي 4 تليفونيم بالابايت عندها ساري 4 تليفون حنفي إلات شوكولاتيفا إلات شوكولاتيفا אתם מסתננים, תעופו מפה. אין לנו לאן ללכת. אתם גונבים לנו את מקומות העבודה. تزاري من אנחנו לא גנבים. כושים! אנחנו פליטים לא מסתננים! תעזבו את המדינה שלנו! גם אתם הייתם פליטים. מדינת ישראל היא מדינת יהודים. אנחנו מבקש את המקלחה. יא מגעילים, לכו למדינה. אנחנו פליטים. תחזרו למדינה שלכם! מה אתם רוצים מאיתנו? אתם אונסים לנו את הנשים. אנחנו לא עושים כלום. יש לכם מדינה, תלכו למדינה שלכם! יש לנו בעיה במדינה. מזרחים! תסתכלו לי בעיניים. מדינת ישראל היא מדינת יהודים. אנחנו בני אדם. יא מגעילים. תחזרו למדינה שלכם! אין לנו מה לחזור. אין לנו מה לחזור. פריס. כמה זמן היית בכלא? ክንደይ ግዜ ኣብ እስሬት ነርኩ לא הייתי בכלא. לא הייתי בכלא. לא הייתי בכלא. לא הייתי בכלא. בגלל שסירבתי להתגייס לצה"ל, ישבתי 4.5 חודשים בכלא. אני 7 חודשים בכלא. אני בכלא 8 חודשים. אני בכלא 9 חודשים. אני בכלא שנה. הייתי בכלא 4 שנה. ኣነ בכלא ኩላ ኻይም שלי ኣነ ዕድመይ ሙሉ ኣብ እስር ቤት እየ מה עוות? עוות, אני לא יודע איפה למה אתה לעבוד לא מצטרף? אני לא יודע איפה לעבוד מה זאת אומרת? הייתי באריתריאה שנה וחצי בצבא אוקיי. אחרי שנה וחצי אמור להיות להשתחרר אבל לא השתחררתי הייתי 7 שנים בצבא יתרה מזאת הייתי גם מתחת אדמה בכלא איפה זה כלא? באתי לישראל הייתי בחולות שנה ב4 חודשים הייתי גם בסרונים 3 חודשים חולות לאומית באריתריאה זה כלום איפה זה חולות? איפה זה כלא? פה או פה? אני לא יודע זה כלא חולות אתם חושבים זה כלא? בטח חולת זה כלא. אני חותם פעם ביום, ואני לא יכול להכניס לדברים אוכל, ואני לא יכול לעבוד, ולא עשיתי שום דבר. בגלל זה, חולת בשבילי זה כלא. חולות? זה לא כלא אמיתי. בטח שכלא. እቶም ኣብ ኤርትራ ተኣሲሮም ዘይፈቱ ንዖም እስር ቤት እዩ እቶም ኣብ ኤርትራ ተኣሲሮም ዝፈቱ ሰባት ግን maybe እስር ቤት ግን ክፅምዑ ምኽእል እዩ ብሽብሊ זה كلى خولات كلى كلى شلموا מה אתה אומר? זה לא כלא סתם זה לא כלא עכשיו זה הסיפור שלי. תחנה רביעית, חולות. רבעי מרית בזעבה חולות
أنا بركة بان بعد 14 ورح 10 حدا تشحن 10 ششم ناب خلط أتيه أني بركات أجات اللي كان خلط بأربع سنة نوفمبر 46 سنة يوم الاثنين ايش سلك ايت بمسرة ربني واو ترى لمغا اسمع كيباتي ازمان الخلط واو مسكين وانا ما يكون طيب خمس عوات حداد ما بتمشي لي كيف اسمع بلا ماشي لي امير لي انا انت لك راك تخيلك ولا قلت لك أما أنا وسيلة يقول ما تا كيباتا كورا بتمشي لها كيف ولا ني لو كيباتي امير لك وانت اللي راك تخيلك خشب خشب قولت خير يا قليت بل قبل الدم تسرح ما ترتشي يا سي ترتشي انا بشغلابه كيف ترتشي انا خلط كيف بيتك ما ادري لك ايش خوك نراي لك ايش حق باسرائيل بيتك ايش حق لما هي غلط اب اسرائيل حق له تبلا لها حق تزول لا نمتى ولا تفطيروا فريز يوم الاثنين يشولو كيف تنقد יותר טוב. בסדר בלבן שלי בסדר סליחה? אוהד יופי. סליחה, בוא שנייה. מה ברקת? מה אתה נשמע? במשרד הפנים? שמי, אתמול הייתי במשרד הפנים, נו. אבל קיבלתי הזמן הנכונות. מה, גם אתה לחולות? כולכם עוזבים אותי? מה אני אעשה? חוק שלהם. טוב, ברקת, תקשיב. אתה יודע שאני אוהבת אותך. בטח, גם אני אוהב אתה אותך. כמו ילד בשבילי. כן. כל דבר שאתה צריך, באמת, כל דבר, תגיד לי. ואתה, יש לך בית לכאן לחזור תמיד, בסדר? בסדר. אבל תשמעי מיכל, שאני אשמח, לפני שאני נכנס לחולות, בואו נסגור את הפיצויים שלי. מה? הפיצויים שלי. איזה פיצויים? שמעי, אני פה עבדתי כמו בן שלך 4 שנים. נו. עכשיו, אני יודע כבר שמגיע ל-40,000. מה זה? 40,000 ברקת, על מה אתה מדבר? על הפיצויים שלי. ברקת, אתה בכלל יודע שאני מסתכנת בזה שאני נותנת לך לעבוד פה? אני עושה לך טובה, אין לך אישור עבודה, נכון? תגיד תודה שאתה עובד כאן, שום פיצויים, תמשיך לעבוד. חוצפן. أنا أبزي فرح هذي 4 عم سرح لهم بروح له خانته وحيده 4 شهر قبلني ברקת, בוא רגע. חשבתי על זה, בוא שנייה. בגלל שאני אוהבת אותך, ובאמת רק בגלל זה, בטח שלא 40,000, אני לא יודעת מאיפה המצאת את זה. אין לך... תן לך חלק, ניתן לך חצי. אבל מגיע לי יותר פריז יום לפני הבא בתור! אהלן, אהלן שלום מה נשמע? בסדר גבראווריה ברחת. למה הוא לא הגיע אתמול? כתוב שהיה צריך להגיע אתמול. מתי אתמול זה מסעד ולקלה ועל יסודדני אבל הבית שלך אמרה לך לבוא מחר. אבל מי זאת הבעל... טוב, אני צריכה הפסקה, אני כבר חוזרת. ערפתי שעה סגר חצי, אני אספר טיק טוק, טיק טוק, טיק טוק. טיק טוק, טיק טוק, טיק טוק. טיק טוק, טיק טוק, טיק טוק. عبابة جخان طوع لنا فرق ساعة شو كيرت תפזל, אתה צפח שלום מה שלום, מה העניינים? בסדר? בסדר סליחה? כן אתה מנהל נכון? אתה אומר אתה מנהל? כן אני מנהל שמע, אני מחכה פה יותר מחצי שעה, יש אנשים בתור 500 איש עכשיו אני... תקשיב, אנחנו בני אדם צריך לשתות תה קפה תמתין היא עכשיו בהפסקה אתה מבין? מה זה דבר הזה? שלום סיימתי אבל? כן ברקת. כמה שנים אתה בישראל? 5 عامت 5 שנים. למה אתה לא חוזר למדינה שלך? מתי נעדה עדי גם לסקת ולקל? حرقني انا عليك من ساكتني טוב, אז מנה לחולות. יש לך שבוע. أنا في الأسئلة سومي بقى كلام نعرف كحد تاني ولا تسيب على الكلام
הבא בתור! פריז, יום לפני. ישולו, מה אתה מאחר? בסדר, תנגב יותר טוב. בסדר. עווד, כל הכבוד. מה? תשמעי, אני צריך לקחת מחר יום חופש. מה מחר? מחר יום עמוס, ברקת, מה? אבל אני צריך לחדש את הוויזה, מה אני אעשה? כל פעם לחדש ויזה? אין מה לעשות, אנחנו מחדשים את הוויזה כל חודשיים. טוב, מחר לא מתאים. תלך מחרתיים, בסדר? יהיה בסדר. אבל יעשו לי בלאגן. ברקת, תגיד בעלת הבית שלי אמרה, אני אבוא מחרתיים, יהיה בסדר. פריז! זה היה הסיפור שלי. أنا برخد بال أنا عسرت 4 ورح عسرت حدا 11 عسر 6 لابس يود الخلط أتي أنا بركات إجات اللي كان الخلط رمشم باربعة سرير نوفمبر 2006 سرير אז אני לא יודע לאן ללכת מפה. איפה אתה רואה את עצמך בעתיד? أبي تريوا متساعد هيوتكم אני רואה את עצמי בישראל. ישראל. ישראל. הייתי רוצה לחיות במקום אחר, אבל קשה לי לדמיין את החיים שלי מחוץ לישראל. אני בשוויץ. אני בקנדה. אני בגרמניה. אני באריתריאה. אני גם באריתריאה. למה אני באריתריאה? באריתריאה. באריתריאה. ואף אחד מכם לא רוצה לחיות בעתיד בישראל? לא, אנחנו רוצים לחזור לביתה שלנו. מה יש לכם לחזור? אברהם, למה? אני נמצא את אמא שלי באריתריאה. אני מתגעגע אליה מאוד. אתה קוברום? אני רוצה להיות עם ההורים שלי. וישולו, למה אתה בצד? אני בטח רוצה לחזור למדינה שלי, אבל קודם להוריד את הדיקטטור שלי. אני נעדי כמלס גדול יזלי. קדימה ግን תقالي سنة تبعدي زلو دكتاتور قالي. ומה איתך, גרמאי? אני רוצה לגור בגרמניה לאשתי ולילד שלי. ותגריניה. אני גרמן סבייתיים מסודיים קטרה נחיתים. ואתה ברקת? أنا أبكر ناخذ بريزدلي. لما أنت تعرفكم كا عاركي أبكر ليات نبر. עווד? אני רוצה לגור בשוויץ. אשתי נמצאת בשוויץ. גם יתרה מזאת, הבן שלי הוא באתיופיה, אז אני אביא אותו לשוויץ, נגור עם המשפחה בשוויץ. אז מה התחנה הבאה? حراي بار بمجمريا عبزي بتعزونا مبصاكم تعمينا نمسلكم عزيز صنعه ناتكم كاباغمي
تناهنا ጸገማት ነቶም ጸገማትና ዘይፈልጡ بعين تياترون غيرنا ጸገማትና ንገልጸሉ አጋጣሚ እዚ ሓደ ካብቲ ኩሉ ግዜ ንገብሮ ሰላማዊ ሰልፊ እዩ እዚ ነፍስ ወከፍ እስራኤላዊ ወይ ስደተኛ ከምዛ ዓይነት እንተራ መጪው ክዕዘብ ክኢሉ ካብዚ እንታይ ይመሃር ዝተረፈ እንታይ ይምልእ ስለዚ ብምጻኹም ብጣዕሚ ኢና ነመስግኖ אז אפשר למחוא לו כפיים. אז זה היה התוצר של התהליך שלנו, של העבודה המשותפת בחודשים האחרונים. וכמו שאמרנו בהתחלה, לא כאן נגמרת ההצגה, כי עכשיו אנחנו בעצם נשמח להזמין אתכם להכיר קצת יותר מקרוב את הדרך עבודה שלנו. אנחנו